של ישראל בתלמוד. אמן. בעיקר להאיר את עיניהם של ישראל באהבת חינם. אמן. שיותר איש את אחיו לא ייגעו אחד בשני. אמן. לא יהיה פשיעה ולא יהיה רצח ולא יהיה עוגמת נפש ולא יהיה גזל יותר בזכות הרב, שבעזרת השם יתברך יהיה אהבת חינם גדולה בעם ישראל. אמן. אחרי שהרב יברך כולם יברכו, יש לנו את כל הברכות. ברוך אתה ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם גאל ישראל. אמן! אבא תודה! ברוך אתה אדוני ברוך שמו אלוהינו. יונתן, תביא ליקויים ברכות. תביא ליקויים, חלק. יונתן, העולם חלק. חכם ארזים. אמן. אתה אדוני ברוך שמו אלוהינו אלוהינו מלך העולם שחלק מחוכמתו לירב. אמן. אתה אדוני ברוך שמו אלוהינו מלך העולם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. עכשיו כולם נברך. רגע. אתה רואה איזה עבודה? מה לא אותיות נשמה? אני גאווה. זה בכיסא.